הרמב״ם כותב שיש מצוות עשה של דבריהם. מצוות עשה מדי רבנן. ביקור חולים, רשימה שם ארוכה. אחד מהדברים זה לנחם אבלים. ניחום אבלים זה מצוות עשה מדי רבנן. אומר הרמב״ם וכל המצוות האלה, ביקור חולים וניחום אבלים וכל הדברים האלה, הכל נכלל בכלל ואהבת לרעך כמוך, שזה דאורייתא. הפרטים, ניחום אבלים, זה... יש מצווה לנחם אבלים, והמשמעות היא שיש גם מצווה על האבל לקבל תנחומים. האבל צריך לקבל את התנחומים. לא כך ברור מה זה הדבר הזה, לקבל תנחומים. הנוסח שמנחמים, הרמב״ם כותב המנחמים באים אצל האבלים אחד אחד ואומרים להן תנוחמו מן השמיים. ככה הספרדים אומרים. או מן השמיים תנוחמו. ברמב״ם כתוב תנוחמו מן השמיים. הנחמה היא מהשמיים. אצל האשכנזים הנוסח הוא המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. עמוק מנחם בישראל, המקום. שוב, זה כמו מן השמיים כזה. אבל האשכנזים מוסיפים בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. מצרפים לאבלות של האבל גם את אבלות ירושלים. מצרפים את זה ביחד. וזה לא כך ברור, מה כשבאים לנחם את האבל, מה הנחמה פה, מה זה לנחם? למה לא תשכח ממה שהיה? לא נורא, תשכח. למה לשכוח? נפטר לו אבא, נפטרה לו אמא, למה שישכח אותם? מה המהות של הנחמה? לנחם. להשיח את הדעת? זה מפורש שבשבעה אסור להשיח דעת מהאבלות. אנחנו עכשיו בתשעת הימים. אסור להשיח דעת מהאבלות. אנחנו לא עושים דברים שישיחו את הדעת מהאבלות. אסור להשיח דעת מהאבלות. אז מה זה הנחמה? כאילו, להשיח את דעתו? כתוב שאפילו אבל, אם אני לא טועה, כתוב שלאבל לא מושיבים לו ילד קטן על הברכיים. זה לא איזה נכד שישב לו. כי הילד הוא מתוק, הוא משיח את דעתו. לא להשיח דעת. מה זו הנחמה? להגיד לו זה לא נורא? לא נורא. מי שיגיד לאבל לא נורא, יגיד לו בקרוב אצלך. אז זה לא נורא. זה דבר שצריך להבין כאן. מה זה הנושא הזה של הנחמה? וזה נושא שלנו. אנחנו עכשיו בבין המצרים. כולנו מצעירים, אנחנו כולנו אבלים על החורבן. וזה אותו סוגיה. הניחום אבלים והסוגיה של זה, זו אותה סוגיה. צריך להבין, מה זה הדבר הזה? בכלל, להגיד לאבל, בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, לא מספיק לו הצער שיש לו עכשיו, אומרים לו, תוסיף לזה, כאילו, מזכירים לו גם שירושלים חרבה, וגם ש... מוסיפים לו עוד אבלויות, עוד צרות. מה זה מקל עליו? כשהוא שומע שיש עוד צרות. מה הנוסח הזה? המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. כמה אנשים מתו, כמה אנשים נרצחו, נטבחו, כמה צרות, תוך כל ההיסטוריה. אז כן, הבן אדם בדיכאון, נוסיף לו עוד. מה? לא ברור הדבר הזה. אז כדי להבין את זה, אז צריך לעשות סיבוב, להבין בכלל איפה הכל התחיל. ולאדם אמר, ארורה אדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה, כל ימי חייך. בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ונפרת שוב. אדם הראשון בחטא שלו, נגזר עליו מיתה, עונש מוות. עונש מוות. המוות הגיע עם החטא. אדם הראשון כשהוא נברא, הוא לא היה אמור למות. היה אמור לחיות. בחטא אדם הראשון נכנסה מיתה.
ומאז כולם מתים, כמו ששלמה המלך אומר, כי החיים יודעים שימותו. זה ידיעה ברורה לכל אחד, ידיעה ודאית. בסוף כולם מתים. הבריאה לא נבראה ככה. זה חטא אדם הראשון. הרורה, כן, אדם מתקלל, הכללה שלו זה. אפר אתה ולאפר תשוב. עד אז לא אומרים למות. כי בעצם החיים זה נצח. החיים זה נצח. לא דבר שאמרו להיפסק. אבל בעץ הדעת טוב ורע, כשהקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מהעץ הזה. עץ הדעת טוב ורע. ויצב השם אלוקים את האדם על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ברגע שאתה תאכל מעץ הדעת טוב ורע, אתה תצטרך למות. זאת אומרת, משהו בעץ הדעת טוב ורע גורם למוות. אם לא היו אוכלים מעץ הדעת טוב ורע, לא היה נגרם מוות. המוות זה תוצאה של עץ הדעת טוב ורע. עד כאן לא מולכים חידושים, זה הכל כתוב בחומש. הכל פשוט. הרמב"ן אומר, מה היה פה הסיפור בעץ הדעת טוב ורע? מה התחדש בעץ הזה? אומר הרמב"ן, כי האדם היה עושה בטבעו מה שראוי לעשות כפי התולדת. האדם נברא, איך שבורא עולם ברא את האדם, האדם באופן טבעי, אינטואיטיבי, הוא היה מחובר לטוב. לא היה לו אב ואמינה לעשות רע. חטא, זה לא עשה לו חשק, לא משך אותו. היה ברור לו מה הוא צריך לעשות. כאשר יעשו השמיים וכל צבאם, פועלי אמת שפעולתם אמת, ולא ישנו את תפקידם. כל הבריאה כולה. השמש לא מנסה להיות ירח, והירח לא מנסה להיות שמש. הכוכבים לא מנסים להיות ירח. זברה לא מנסה להיות פיל, ופיל לא מנסה להיות ג'ירפה. כל אחד הוא עושה מה שהוא צריך לעשות. בורא עולם אמר להם, אתה תהיה כזה, זה מה שהוא. בורא עולם אמר לאדם מה צריך לעשות, זה מה שהוא צריך לעשות. זה פשוט לו, זה ברור לו. האדם היה עוד יצור בתוך כל הבריאה כולה. שהיא כולה פועלי אמת שפעולתם אמת. הם עושים את האמת. מה זה האמת? הוא אמר ויהי, הוא ציווה וימות. ברור עולם מצווה, הוא אומר לבריאה. ויאמר אלוקים יהי אור. אז הוא אומר לאור להאיר. מאותו רגע, האור מאיר. מה זה אומר? שהוא עושה את מה שאמרו לו. וזה מה, הפעולה הזאת, הוא עושה, הוא אומר את האמת. זה מה שברור עולם אמר לו. כשאני היום מסתכל, רוצה לשמוע מה השם אמר בבריאת העולם. אז אני מסתכל על הבריאה, וכל מה שאני רואה בבריאה זה מה שהשם אמר לבריאה לעשות בששת ימי בראשית. פועלי אמת שפעולתם אמת, הם עושים את האמת. זה האמת מה שבורא עולם אמר להם, הם לא משקרים. האדם היה גם כמוהם. בורא עולם ברא את האדם, את אדם וחווה, הם היו באופן טבעי אמורים לעשות, התוכנה שלהם היא תוכנה טוב. מה שבורא עולם אמר זה מה שהם צריכים לעשות. זה היה היצור הזה. ואין להם במעשיהם אהבה או שנאה, אין להם שום נטיות, זה אני לא אוהב, זה כן. עושים מה שצריך. פשוט, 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 פשוט. ופרי האילן הזה היה מוליד הרצון והחפץ שיבחרו אוכליו בדבר או בהופכו, לטוב או לרע. מי שאכל מהעץ הזה, מה שהעץ הזה גרם זה, שנכנס לתוך האדם הרצון לעשות גם טוב, אבל גם רע. טוב היה לו, אבל עכשיו גם רע. עד עכשיו לא היה שום מה פתאום לעשות רע. שיגעון. אנחנו רואים שחווה, היא ראתה את העץ, לא היה לה אבא מנה לאכול ממנו. הנחש מגיע ומפתה אותה, הפיתוי מגיע מבחוץ. הוא שיגע אותה. אחרי שהוא שיגע אותה, ותראה האישה את העץ, זה טוב. טוב, ראתה דברים שלפני כן לא עלה על דעתה אפילו. הייתה עיוורת, ותראה האישה. ראית את העץ. הם דיברו ליד העץ. אבל לפני שהוא אמר לה מה שהוא אמר לה, ולפני שהשגעת הזו הגיעה מבחוץ, היא מצידה לה שום, מה פתאום? אסור לאכול. קודה, זהו, נגמר. פשוט. הפיתוי מגיע מבחוץ. ברגע שאוכלים מהעץ הזה, זה עץ הדעת, טוב ורע. דעת זה חיבור. וידע אדם את חווה אשתו. דעת זה חיבור. כשאני אומר לעצמי שאני יודע משהו, כן, עכשיו זה, תמיד אני אומר לכם את זה.
יש חוכמה, יש בינה, יש דעת. ההבדל בין דעת לבין חוכמה ובינה זה, חוכמה ובינה זה דברים שהם שלבי העסקה של המסקנות. אבל אחרי שהמסקנה מסקנה, עכשיו בחוץ חושך, במשמע שזה לילה. אנחנו לא מבינים שזה לילה, או חכמים שזה לילה. אנחנו יודעים שזה לילה. יבוא עכשיו הגאון של הגאונים של העולם וישכנע אותי שעכשיו בחוץ זה יום, אני אגיד, תשמע, אני לא יודע לענות לך, יש לך קושיות טובות, אבל זה לילה. אני יודע שזה לילה, זה לילה. ידיעה, הכוונה היא שזה יורד כבר מהאזור של המוח ונכנס לי לתוך החיים, זה ככה זה, זהו, אני יודע. ידיעה זה חיבור. עץ הדעת טוב ורע. זה חיבור לטוב היה כבר, אבל גם לרע, ובשווה. פתאום המציאות של הרע היא חלק מהאדם. עד אז זה לא היה ככה. עד אז האדם היה דעת טוב. ככה בוא עולם ברע אותו. בוא עולם ברע אותו שכמו כל הבריאה, פועלי אמת שפעולתם באמת. עושים, ססים ושמחים לעשות את צון קונם. כל הבריאה, אין לה יצר הרע. אין לה שגונות. ברגע שהאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, ועכשיו הוא יודע, הוא מחובר לטוב ולרע, פתאום מציאות של רע היא מציאות מושכת, היא מדברת אליו. זה מה שקרה בחטא עץ הדעת טוב ורע. כי הדעת יאמר בלשוננו, אומר הרמב"ן, על הרצון. כי לשונם, כמו בלשון החכמים, שדעתו לחזור. כנראה שהוא רוצה לחזור, שדעתו לפנותו, הוא רוצה לפנות. או בלשון הכתוב, הפסוקים, מה האדם ותדעהו. אומר הרמב"ן, מה זה, מה האדם התדעהו? תחפוץ ותרצה בו. למה בורא עולם, אמרו לו המלאכים, למה אתה כל כך חפץ בבני אדם? מה האדם ותדעהו? נכנס רצון, חיבור לרע. זה לא היה לפני כן. הרמב"ן מעריך, אבל בסוף הוא כותב, ואפשר שנתכוון הכתוב לעניין הזה כשאמר אשר עשה אלוקים את האדם ישר, והם הביקשו חשבונות רבים, יש פסוק כזה. האלוקים עשה את האדם, זה האדם הראשון, ישר. מחובר לטוב. אין אבא מנה לרע, מה פתאום לעשות רע? והם הביקשו חשבונות רבים. היושר שיחוס דרך אחת ישרה, האלוקים עשה את האדם ישר. והבקשה בחשבונות רבים, שיבקש לו מעשים משתנים בבחירה ממנו. הוא רצה בחירה שווה בין טוב לבין רע. הוא רצה שזה בתוכו יהיה. למה האדם הראשון אכל מהעץ הזה? הרעיון היה, אמר האדם הראשון, אני הרי יודע מה זה טוב, אני יודע מה זה רע. אם אני אצליח לגרום לעצמי לרצות את הרע כמו שאני רוצה את הטוב, ואז אני אבחר בטוב, אז אני מבטל את הרע לגמרי. אז לרע אין שום מציאות. הרע חלק ממני ואני מבטל אותו, בתוכי. אז אין אופה שום משמעות יותר. הוא אומר ככה, אין לי שום חיבור לרע. הרע, ואני בטוב. אם אני אכנס אותו, הרע הזה ייכנס אליי, ואני אבטל אותו בתוך עצמי, זה ביטול מוחלט של הרע. זה תיקון של כל העולמות. אדם הראשון רצה לעשות משהו יותר ממה שהוא הצטווה. בורא עולם אמר לו, אל, לא בקש לך דברים כאלה. אני מבקש לך לא לגשת אל הרע. אתה טוב, תשאר טוב. לא לאכול מעץ הדעת. אדם הראשון רוצה לשדרג את העבודה שלו, עוד יותר, שייכנס אליו הרע ולבטל את הרע. כי הוא ידע מה זה טוב. התוצאה אבל, וזה מה שקורה כשמתחכמים עם בורא עולם, אנחנו אלופים בלהתחכם עם בורא עולם. התוצאה הייתה שאם עד לפני החטא היה חיבור לטוב ולא היה שום מגע עם הרע, ברגע שהרע נכנס לתוך האדם, הרע נתפס אצל האדם כמו טוב. ואדם יכול לעשות רע ולחשוב שהוא טוב. האדם, במקום לבטל את הרע, הוא נתן לרע מציאות יותר ממה שהיא הייתה. עד אז הרע היה מחוץ לאדם. האדם הכניס אותו לתוכו, ועכשיו האדם נותן לו מציאות אמת. זה יתהפך. זה עד כדי כך שהיום, כדי שאדם יהיה מחובר לאמת, יש אמת ושקר. כדי לדעת מה זו האמת, אי אפשר לדעת האמת לבד. אי אפשר. אתה צריך לשמוע את השקר ואת האמת, ואז לקלוט למה זה שקר, ומתוך שזה שקר אני קולט שזה אמת.
עד שאני לא מבטל את השקר שהוא שקר, אני לא בטוח שזו האמת. כי הרי השקר תמיד טוען אני האמת. אם השקר היה מגיע למען, שמו, שלום, אני שקר. אני לא רוצה שקר. השקר טוען אני האמת, זה השקר שלו. הוא משקר, הוא אומר אני האמת. והאמת מסכנה גם אומרת אני האמת. ואני לא יודע מי האמת, הוא אומר אמת, הוא אומר אמת. כל אחד והאמת שלו, זה מה שהולך היום. כולם שקרנים, אבל הם טוענים אני האמת. איך אני יכול לוודא שזו האמת וזו לא האמת? כשאני קולט שזה שקר, עד שאני לא אבטל את האמת הזו ואני אגלה שהיא לא אמת, היא שקר, אני לא יודע שזו האמת האמיתית. אי אפשר לתפוס אמת ישר. אין מצב כזה. ההפך. האפשרות היחידה לתפוס אמת, היום לגלות אמת זה רק על ידי ביטול של שקר. צריך לראות שזה לא נכון כדי לבוא שזה נכון. כי מישהו אומר לך, זה נכון, זאת אומרת, זה נכון, בסדר, אולי גם זה נכון. אני לא יודע. כדי לדעת שזה נכון, אני צריך לדעת שחוץ מזה שום דבר לא נכון, ואז אני יודע שזה נכון. האפשרות היחידה היום, אחרי שהשקר נתפס וקיבל מציאות, מציאות בעולם, או מציאות אמת, הוא צועק, וזה מה שמבלבל כל כך. השקר נראה לפעמים יותר אמת מהאמת. והוא תופס את האדם מלמעלה עד למטה, הוא כובש אותו. אי אפשר, אין מצב להגיע היום לאמת בלי לבטל את השקר קודם. לפני חטא אדם הראשון, לפני עץ הדעת, טוב ורע, חיבור לטוב ולרע, האדם היה מחובר לאמת ישר. זו האמת. אין שום דבר שמתחרה עם האמת, רק האמת. האמת, קבל את האמת ממי שאמרה. זהו, נגמר. זה היה עבודה אחרת לגמרי, עולם אחר לגמרי. אדם הראשון בחטא עץ הדעת, מה שהוא עשה זה, הוא הכניס את השקר לתוך המציאות. הוא נתן לשקר מציאות אמת. חיבור לאמת ולשקר באותה מידה. והיום לך תשבור את הראש מה האמת ומה השקר. עד כדי שרוב העולם נוהה אחרי השקר ולא אחרי האמת. אבל אם כולם אומרים שהם אחרי האמת הולכים, כולם אומרים אנחנו עושים את האמת, זה מה שצריך. זה עץ הדעת טוב ורע, אתם מבינים מה שקרה בחטא עץ הדעת. האפשרות היחידה כן, לדעת מה האמת זה ביטול השקר. זה מה שנקרא, יש פסוק כזה, אמת מארץ תצמח. שזה מדרש חז"ל ארוך. אמת מארץ תצמח, כשלוקחים צמח, לוקחים גרעין של פרי, שמים אותו בתוך האדמה, ממנו יצמח עץ. אבל לפני שיצמח העץ, מה צריך לקרוא? הגרעין נרכב. נרכב עם זה צומח העץ. האמת כבר, העץ לא ישר מגיע. צריך לעבור תהליך. האמת היא צריכה לצמוח מתוך האדמה. היא יורדת לעולם שלנו, ומתוך כל מה שקורה כאן, כל התהליכים היא מתבררת. האמת מתבררת. זה חטא אדם הראשון. זה וכם רבא בר אבונה אמורה לי. רבא בר אבונה העמיד את ה... הוא היה אומר בשקט, והיה לו מי שעומד לידו, והיה אומר בקול רם את הדרשה. ודרש מהפסוק, פסוק בישעיהו, והמכשלה הזאת תחת ידיך. מה פירוש המכשלה הזאת תחת ידיך? אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אי אפשר לקלוט ישר דבר תורה ישר. כדי להבין שזה נכון, אז קודם כל פוסלים את כל מה שלא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, זה לא יכול, זה כל הגמרא, זה התלמוד, זה לא יכול, זה לא, זה לא, זה לא, עד שמגיעים למה שכן. אי אפשר ישר כן. כי ישר כן, אתה אף פעם לא יודע אם זה באמת ישר כן, אולי זה לא. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. עד שאי אפשר לעמוד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם, והמכשלה הזאת תחת ידיך, אי אפשר להגיע ישר אל הטוב. אמר רבא, ואף דניאל היה את בלשצר, היה המלך השלישי בבבל, היה את אחשוורוש. הם כולם עשו חשבונות. מתי נגמרים ה-70 שנה של בין חורבן בית ראשון לבניין בית שני? כולם טעו. אומר דניאל, אמר רבא, ואף דניאל מנה ותאה. גם הוא עשה חשבון וגם הוא טעה. איפה הוא יודע את זה? מדקה אמר, אני דניאל בינותי בספרים. מה זה בינותי? הבנתי.
בינותי בספרים, הבנתי. אומרת הגמרא, מכלל דיון עמיתה. כדי להבין, הוא צריך לטעות קודם. אין ישר להבין. זה המציאות שלנו, ככה היא נראית. אי אפשר להגיע לאמת בלי לטעות. אז בבריאת העולם, האמת היא הייתה נתפסת ישר. אחרי חטא אדם הראשון, אז האמת והשקר הם שתיהם בפוזיציה שווה. הכל נראה אמת. זה אומר אני האמת, זה אומר זה האמת, זה אומר אני האמת. כל אחד אומר זה האמת. לך תשבור את הראש, איפה האמת, איפה השקר. כתוב שבדור של בעקבת הדה משיחה, זה הדור שלנו, המשנה בסוטה אומרת, והאמת תהיה נעדרת. זה מצב שבכלל לא אמת. כל מה שצועקים, אמת, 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 זה הכל שקרים. האמת האמיתית היא נעדרת, צריך ממש לחפש אותה. היא לא נמצאת. כל העולם חושך. זה עוד שלב, זה שדרוג של השקר. האפשרות היחידה להגיע לאמת זה על ידי ביטול השקר. ביטול השקר זה המוות. כי ביום החולך ממנו מות תמות, מה הכוונה? כשאתה, המוות זה הכוונה היא... השקר הזה, כשאתה מגלה שהוא לא אמת, שהוא שקר, הרגת אותו. ברגע שהשקר מתגלה שהוא שקר, אז הרגת אותו, קוצה, כשהוא אמת. מה שיקרה, כן, לעתיד לבוא, ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, זה יבוא שלב שהשקר יעמוד ויגיד, אני שקר. כשהשקר טוען, אני שקר, הוא התחיל להגיד אמת. עכשיו הוא אומר את האמת. עד עכשיו השקר משקר, הוא אומר, אני האמת, לא נכון, אתה שקר. אבל כשהשקר יעמוד ויצעיר, אני שקר. זה לא נכון. ידעו, או, עכשיו אתה אומר את האמת. להרוג את השקר, זה המוות. ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. ומעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. כי אם אתה תאכל ממנו, אתה תיתן מציאות אמת לשקר. זה בעיה רצינית. כי ביום החולך ממנו מות תמות. מה שיקרה כדי לבאר את השקר הזה, צריך להרוג אותו. וגם אתה מות תמות. כי האדם הוא מבטא חלק מהשקר. המציאות עצמה. כל אדם בתוכו יש שקר. מוטבע בו שקר. צריך למות בשביל זה. באופן כללי, כן? המושג חיים, על המושג חיים, חיים הכוונה זה נצח. כשאומרים, כן, באר מים חיים, זה הכוונה, זה נובע, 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 כל הזמן זה המים יוצאים משם. מעיין, מעיין הוא כל הזמן נובע, הוא לא נפסק. חיים בהגדרה שלהם, זה ממשיך, ממשיך, זה נצח. כי ביום החולך ונמות תמות, החיים לא יכולים למות. אם הם מתים, סימן שזה לא היה חיים. חיים זה נצח. מה שמת זה כשעושים חיים שהם לא חיים. כשחיים חיים במסגרת שקר, ממציאים חיים חדשים. טעמים לחיים וטעם החיים, כל מיני דברים כאלה, חיים לא נכונים. חיים לא נכונים יכולים למות. המוות לא תופס אף פעם את החיים עצמם. אדם שמת, הנשמה לא מתה. חיה, אי אפשר להרוג אותה. היא חיה. כל מה ששייך בו מוות זה רק שקרים. כל צורת חיים שהיא צורת חיים לא נכונה, וזה בני אדם כמו שהם חיים בעולם שלנו אחרי חטא אדם הראשון. זה צורת חיים שהיא מוטבעת בשקרים. זה חיים לא נכונים. חיים לא נכונים חייבים למות. כי במוות שלהם אתה רואה כל שטויות. ההרגשה משהה בהלוויה. והוא זוכר את הנפטר, הוא זוכר את החפלות שעשינו ביחד, והזה ביחד, וכל האקשן, ורואים אותו, מכניסים אותו עטוף, סוגרים את הבלוקים, שמים את החול. אדם מרגיש כל שקר. זה מוציא לו את הטעם מהחיים. מאיזה חיים זה הוציא לו את הטעם? מהחיים הלא נכונים. מוות זה בעצם ביטול של שקר. פה מגיע גזרת מוות, זה לא עונש, עונש מוות, עשית את זה, זה כזה חמור, צריכים להרוג אותו. זה לא זה העניין. כי ביום החולך מנומות תמות זה סיבה ותוצאה. ברגע שאתה מייצר חיים, שחלק מהחיים, חלק מהמוטבע בהם, זה חיי שקר. שקר חייב להתבטל. שקר חייב להתבטל, להראות שהוא שקר. זה להגיע אל האמת. התוצאה תהיה שמות תמות. שפת אמת תיקון לעד. ועד הרגיעה לשון שקר.
שפת אמת, כן, הגויין אומר, שפה זה מה שקרה מן השפה ולחוץ. האמת, אפילו כשהיא חיצונית, תיקון לעד. דבר שהוא אמת הוא נצחי. לשון, הלשון יראה בתוך הפה, לשון זה מראה משהו פנימי יותר. לשון שקר, עד הרגיע, זה לרגע. אין לה קיום, צריכה להתבטל. האמת אפילו החיצונית, החיצוניות שלה, היא לנצח, היא לנצח. ודאי ודאי הפנימיות שלה. על החיים מוות לא תופס. מוות יכול לתפוס רק חיים שהם לא חיים באמת. והמוות מראה שזה לא החיים. צורת חיים כמו שאנחנו חיים, מתים בסוף. זה מראה לנו שזה לא חיים. יתחי הסמייסים, תחיית המתים, שם יחיו חיים אמיתיים. החיים האלה אין בהם מוות. מה ההבדל? כי אז יחיו כמו שצריך לחיות. החיים כמו שאדם הראשון היה צריך לחיות לפני חטא עץ הדעת. החיים שלנו זה חיי שקר. חיי שקר כדי להוכיח שזה שקר, צריך לבטל אותו. הביטול שלו זה מות אמות. דוד המלך אומר, לא אמות כי אחיה. מה זה לא אמות כי אחיה? אם הכוונה היא לא אמות אלא אחיה, ברור, אם אתה לא מת, אז אתה חי. מה הוא בא להגיד? לא אמות כי אחיה. אלא אומר, לא אמות משום, כי זה משום, בגלל שאני חי. אי אפשר למות. חיים לא יכולים למות. לא אמות כי אחיה, משום שאחיה. לא לא אמות אלא אחיה. זה פשוט, נו, אם הוא לא מת, אז הוא חי. מה הוא בא להגיד כאן? אלא לא אמות, אתה יודע למה? בגלל שאני חי. על חיים, לא, לא, חיים זה שולל מיטה. רק שקר יכול למות. השקר אין רגליים. שפת אמת תיקון לעד. ועד הרגיע לשון שקר. רגע, שקר זה בר חלוף. שקר אין רגליים. חיים שמתעלמים ממוות, זה חיי שקר. אתם תראו, החיים, כמו שהחיים חיים אותם פה היום, זה צורת חיים שכאילו, לא לחשוב על זה. מישהו אומר, משהו מזכיר, אל תזכירי עכשיו, אל תגיד המילה הזאת. מתים, מתים, אל תהרוס את החגיגה. לא, לא, לא. להתעלם מהמושג שמתים, זה להתעלם מהמושג שכל מה שיש פה זה שקר. אנחנו רוצים את קיום, קיום לשקר הזה. מה, שקר? זה לא מוחזיק. כולנו יודעים את זה. כולנו היינו בבתי קברות. כולנו יודעים שלחגיגה הזאת תהיה סוף וסוף. זה נגמר. זה נגמר. הצור תמים פועלו, ככל דרכיו משפט, כל אמונה ואין עוול לצדיק וישר הוא. כשאדם מקבל, כן, הרי מוות זה ביטול של השקר, אבל לפני המוות יש את מה שנקרא את האיסורים, את כל הקשיים שיש לנו בחיים, שזה עצירות, זה ברקסים, אדם חי, את החיים הנעימים שלו, פתאום מקבל איזה ברקס, פה הוא חולה, פה הוא לא מרגיש טוב, פה הוא לא יודע, פה איזה צרה, פה בעיה כלכלית, פה שלום בית, חינוך ילדים. יש בעיות, תקלות. כל האיסורים האלה, כל הצרות האלה, זה ברקסים. ברור להם, הצור תמים פה לא ככל דרכי המשפט. מי שמבין שכל דבר כזה, זה בא להוציא אותו מהשקר, כל ברקס כזה, כל עצירה כזאת, שלא נדבר על מוות, זה בא להוציא אותו מהשקר, להוציא אותו מזה. אז הוא מתקרב לאמת. ככה מתקרבים לאמת. זה לא סתם, כן? תשב אנוש עד דקה ותומר שובו בני אדם. כשבן אדם, איך אומרים, תשב אנוש עד דקה, הקדוש ברוך הוא לו, מדכא את הבן אדם, עד דקה הדכדוכה של נפש, מייסר אותו. ותומר שובו בני אדם. אנשים שיש להם ייסורים הם הרבה יותר פתוחים לחזור בתשובה, לגלות את האמת. הייסורים, מה הם עושים? מראים לו שהחיים האלה הם לא שווים כלום. זה מראה שזה שקר. כל זמן שהשקר הזה פורח ותוסס ומצליח, כאילו למה לשנות את זה? זה נראה מאוד טוב, זה נראה אמיתי, זה עובד. אשרי הגבר אשר תעשרנו כך.
אדם שמקבל מדי פעם, זה הדבר הטוב במידת הדין. מידת הדין, כן, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, פרשת ניצבים, עוד מעט נקרא את זה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. מה זה ניצבים? אמר משה רבנו לעם ישראל, קראנו פרשת כי תבוא, כן, עוד לא קראנו, זה יקרו את זה לפני ראש השון. קראנו את, שמעתם את כל הכללות שהיה בכי תבוא. הוריקו פניהם, אמרו מי יכול לעמוד בכל הכללות האלה. זה אסונות, זה טרגדיות. אמר למשה רבנו, כמה הכעסתם לפני המקום, 40 שנה במדבר. כמה הכעסתם את הקדוש ברוך הוא. וקיבלתם אנשים. וכי הוא קילה אתכם. הנה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אתם עומדים וקיימים. הווה אומר, הייסורים לא באים לחלות אתכם, הם באות להעמיד אתכם. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. ככה מתקרבים אל האמת. העולם לא נברא בשביל כך. העולם נברא לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. להיות בגן עדן, קרוב לשכינה. אדם הראשון. האדם בחר, כן, זה מה שאמר הרמב"ן. האלוקים עשה את האדם ישר. סידר אותו מלון חמש כוכבים. חיבור לטוב, בלי שיגונות, בלי צרות, בלי... אדם הראשון בחוכמתו רצה לשדרג את העבודה, להיות עוד יותר. לא רק לבטל רע שלא נוגע לו, אלא לבטל רע שנוגע בו. זה יותר. אבל מה שהוא עשה בזה, שהוא עשה את הרע למשהו. הרע לא היה כלום עד אז. הרע היה מחוץ לאדם. הוא נתן לו מציאות. בעולם כזה, כדי להגיע אל האמת צריך לבטל כל הזמן את השקר. רק ביטול שקר מגלה את האמת. אין אפשרות אחרת להגיע לאמת בלי לבטל את השקר. אתה לא יודע מה הפשט הנכון, עד שאתה לא בודק את כל האפשרויות האחרות, אתה אומר, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, חייב להיות שזה זה. אתה מגיע לאמת דרך הביטול של השקר. אי אפשר להגיע לאמת אחרת. אי אפשר. ככה מתקרבים לאמת. עצם החיים שלנו, החיים שלנו, זה ביטוי של דברים לא טובים. כל אחד יכול לראות זה מעצמו, את הנטיות, כל אחד עם הנטיות האישיות שלו. כל אחד שונה מהשני, מיותר, מפחות, כל אחד בגוון המיוחד שלו. אבל אנחנו מבטאים בעצם קיום שהוא מעורבב, בטוב ורע. והכל דבר... כל אחד מאיתנו מבטא דבר... דבר שהוא מוטעה, הוא מחייב ביטול כדי להגיע לאמת. הביטול זה בסוף זה המוות. כי ביום החולחן אנו מותמות. אז מה זה הנחמה? אנחנו מחפשים את הנחמה. מה זה לנחם אבלים? באים לנחם את האבל. מישהו נפטר. באים לאלה שנשארו חיים ומנחמים אותם. איפה מצאנו את הביטוי הזה נחמה? זה מופיע בתורה. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ והתעצב ליבו. ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים. כי ניחמתי כי עשיתי. וינחם השם כי ניחמתי כי עשיתי. מה זה ניחמתי? וינחם השם. מה הפירוש המילה? אז רש"י אומר על המקום. וינחם, נהפכה מחשבתו. הוא התחרט. המחשבה התהפכה. עכשיו ככה, נהיה ככה. שם זה... מידת רחמים, מידת הדין, לא משנה מה שרשי ממשיך הלאה. אבל אומר רשי, העניין של הפירוש המילה המילולי, נחמה, נהפכה מחשבתו. וכן כל לשון ניחום שבמקרא, לשון נמלח מה לעשות. ובין אדם ויתנחם, אדם מתחרט. ועל עבדיו יתנחם, הקדוש ברוך הוא כועס עליהם, ואז הוא מרחם עליהם. וינחם השם על הרעה, חשב לעשות להם רעה, הוא מתחרט. לא, לא יהיה רעה. חרטה, היפוך מחשבה. ניחמתי כי המלכתי, וכן על זה הסדר. כולם לשון מחשבה אחרת. וכן שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך. גם שם הרש"י אומר. מחשבה אחרת להיטיב להם. שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך. מחשבה אחרת, לא לחרות, לחלות אותם. ההפך, שיהיה להם טוב. נחמה זה היפוך. מתהפך את המחשבה מפה לפה. כשהאבלים יושבים והם בוכים על מישהו שמת, אז הם מצטערים. על מה אתם מצטערים? על חיים שהיו ואינם. רגע, אבל החיים האלה, לא משנה כמה, מי היה הנפטר.
בסוף בסוף היה בו שם מושרש טעות. זה אדם תוצר אחרי חטא אדם הראשון. אתם בוכים על חיים של שקר שנאבדו? אם אתם מצטערים, זאת אומרת שאתם קולטים שזה היה האמת. וכואב לכם על דבר, על אמת שהלכה. לנחם אבלים זה לקלוט שהאבל קולט. מה שקרה פה בעצם זה שהתבטל פה שקר. ועכשיו נשארה רק האמת. הנשמה נשארת לחיות, לא לדאוג. אבל כל מה שלא היה נכון בחיים האלה, מת. המוות יכול לחול רק על השגיאות, רק על החיים הלא טובים. על החיי אמת, שם המוות לא תופס. כשאדם מצטער על מישהו שמת, אז הוא מצטער בעצם על... כי הוא חי את החיים השקרים של עצמו. זה החיים. החיים הלכו, הוא מת. אתה חושב שזה החיים? יש לך על מה להצטער. לנחם אבלים זה שהאבל קולט. התבטל פה שקר. עוד שקר אחד התבטל. כל צאצאי האדם הראשון צריכים למות, כולם צריכים למות. כל אחד במיטה שלו מברר, מראה, שמה שהחיים שלו היו כמו שהם היו, מעורב בהם היה שקר. זה לא דבר נצחי. עכשיו הוא הולך לחיות חיים אמיתיים. עכשיו, life after life, החיים אחר כך, העולם הבא. זה החיים האמיתיים. מחכה לתחיית המתים. שם היה החיים האמיתיים. כשקולטים את זה, אז אין צער. אף אחד לא יודע, אתה מצטער שהשקר יתבטל? עכשיו האמת יתגלה. עכשיו האמת יתגלה. היה לך אבא, הייתה לך אמא. אתה הכרת אותם בפורמט הלא נכון שלהם. בעזרת השם, עכשיו, מה שנשאר זה מה שצריך להישאר. אתה עוד תראה את זה, בתחילת המתים הוא תפגוש אותו, אחרי 120, אתה תפגוש אותו גם כן. ואז תראו אותו באמת איך הוא. היצור הזה שנפטר, הוא התפטר מכל החלקים הלא טובים שבו. על מה אתה מצטער? זו הנחמה. ניחום אבלים, מה באים לבן אדם? מה באים להגיד לו? הוא מצטער. מסבירים לו, על מה אתה מצטער? אין לך על מה להצטער, כי מה שפה קרה זה שהאיש הזה עשה מה שעשה, וכל החלקים הלא טובים במה שהוא עשה חייבים למות. מה שישאר זה כל מה שטוב. זה נשאר, אל תדאג, זה לא מת. אז אין לך מה להצטער. כל חי. כל חי וקיים. אז אתה לא רואה, אתה לא זה. עוד תראה. סבלנות. עוד תראה, דברים עוד יתבהרו. זו הנחמה, התפיסה של האבלים, לנחם אבלים, התפיסה של האבלים. שבעצם מה שמת פה זה שקר. ושקר צריך למות. שקר צריך להתבטל. חייב להתבטל. ככה זה הבריאה, ככה אדם הראשון קלקל את הבריאה. המצב המקולקל כדי להגיע לתקן אותה, זה עוד שלב. האיש הזה, האישה הזו לא משנה. הם ייצגו איזשהו פן של שקר. ועכשיו הם הוכיחו במוות שלהם שזה היה שקר. הם עשו משהו טוב. הרמב"ם כותב, ניחום אבלים, גמילות חסד עם החיים ועם המתים. עם החיים אני מבין. עם החיים אני מבין. באים לנחם אבלים. אמרו לנו, שמעו. אז האבלים, נגיד שהם מתנחמים, תעשו לו חסד. מרגיע אותו. איזה חסד זה עם המתים? הוא עומד. כי ברגע שהוא מת ואנשים קלטו מהמוות שלו את האמת, המוות לא היה לחינם. הוא לימד משהו. זה חסד למת. הניחום אבלים הרמב״ם זה חסד לחיים וחסד למתים. החיים כבר לא יצטערו יותר. אמורים. והמת, מה? איזה חסד יש למת? הוא כבר מת. הוא לא מרגיש. זה העילוי נשמה הכי גדול שיכול להיות לו. שמה? שעכשיו בזכות זה שהוא מת, הוא גילה שזה לא חיים. שהחיים אמיתיים זה משהו אחר כך. זה משהו אחר. העולם הזה זה אלמא דשיקרא, כך אומר הזוהר. זה שקר. יש איזה מראה, זה שקר. בהלוויה שלו, הרבה אנשים, ירד להם האסימון. כל שטויות. זה חסד למתים. ולכן המשמעות ברישוינים וגם קצת בגמרא, שהאבל חייב לקבל תנחומים. למה הוא חייב? הוא חייב לקבל תנחומים כי הרי אם המקרה המצער הזה פגע בו, זה אומר שהוא צריך לקבל שיעור. לצאת שהוא בחייו שלו יצא קצת מהשקר.
ואם הוא לא לומד את השיעור הזה, הוא יקבל עוד שיעור, עד שהוא יקלוט. הוא חייב לקבל את השיעור. זה קרה בשבילך, זה מכוון. הצור תמים פה לא, ככל דרכה המשפט, הקדוש ברוך הוא מנהל פה את העולם. הוא הולך להחזיר את הכל לאדם הראשון קודם החטא. איך? הדרך היא לבטל שקרים. אז תבינו את השיעור. צריך להבין את השיעור הזה. לקלוט הרעיון. כי אם לא, אז יהיה עוד שיעור ויהיה עוד שיעור. זה פרשת הכללות. אם תלכו עם מי בקרי, אף אני אלך עם אחים בחמת קרי. עד שתבינו. גם את זה לא יבינו. עוד יותר. עד שיבינו. צריך להבין, צריך לבטל את השקר. בדניאל כתוב, בינותי בספרים, והגמרא אומרת, בינותי בספרים. אם הבנתי, זה מראה שלפני כן הייתה לו טעות. כי אין האדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אז אם הוא הבין, הוא קודם כל עשה טעות, והטעות הוא הבין שזה לא נכון והגיע לאמת. בינותי. זה נקרא להבין. בינותי. בינה זה אחת מהספירות, ספירת אימא. כן? פרצוף אימא זה נקרא ספירת בינה. בינה. הזוהר אומר שמבינה, השורש של תשובה, לעשות תשובה, לחזור בתשובה, בספירות, בלי, אנחנו לא מקובלים, אבל ככה כתוב, מה שכתוב בזוהר. אני אקרא לכם את הלשון. די מצוות תשובה, זו מצוות תשובה, ודי היא בינה, וזה בינה. המקור של התשובה זה מהבינה. מה זה תשובה? כשאדם קולט שהולך בדרך לא טובה, ועכשיו הוא משנה את דרכיו, זה תשובה. נכון? מה זה לשוב בתשובה? אדם שחוזר בתשובה. הוא מבין שזה לא נכון מה שהוא עשה עד היום, והוא חוזר בתשובה, הוא שב. זה בינה. בינותי, בינותי, מכלל דעותה הקודם. אי אפשר להגיע להבנה בלי שטעה קודם. לחזור בתשובה מגיע תמיד על רקע של הליכה בדרך לא טובה. אז הוא קולט, זה לא, זה לא צורה ככה, זה תשובה. שמים לב שהכל קשור. אם תרצו, זה רמוז בפסוק. כאיש אשר זה ישעיהו. קוראים את זה בנחמות. כאיש אשר אמו תנחמנו. כאיש אשר אמו תנחמנו. כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו. אז כשקוראים את זה, אז נזכרים כשהייתי ילד קטן ובכיתי, ואמא אמרה לי, די, די, די. כאיש אשר אמו תנחמנו. אבל זה הרבה יותר שורשי. הנחמה, הדי, די, די, אל תשים לב למה שהיה, זה מגיע מאימא. פרצוף אימא, מבינה, כמה זה מגיע. כאיש אשר אימו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו. הנחמה שתהיה בסוף, בסוף בסוף, כשיבוא המשיח, מה תהיה הנחמה? יקלטו את השקר. ומלאה הארץ דעה את השם כמה הם מלאה מלחסים. עד היום אנחנו לא קולטים את זה. ההפך, אנחנו דווקא חיים את השקר. זה החיים שלנו. זה נראה לנו תוסס, אנחנו אוהבים את זה. אתה עושה לנו, טוב. ההפך, למצוות, לקדוש ברוך הוא, קשה לנו, קשה לנו. אנחנו תואמי, החיים זכו, תואמים את זה, מרגישים, היה שווה. אבל באופן טבעי, אינטואיטיבי, אנחנו נמשכים למציאות הלא נכונות. ודאי בדור שלנו שהאמת נהדרת. כל אחד יכול להרגיש את זה. כמה הכל מושך, לא לה... האמת היא נהדרת. האמת היא באמת היא נהדרת ב-A. בינתיים, אבל היא נהדרת ב-A. בזוהר, באשמתות, כתוב שמה שיצחק זה נוטריקון קץ חי. יצחק זה אותיות קץ חי. מה זה קץ חי? הוא חי אחרי הקץ. הפרק את הרב לזר וגם באלקוט שמואל זה מופיע. רבי יהודה אומר, כיוון שהגיע החרב על צווארו, במעשה העקדה, אברהם אבינו בא לשחוט את יצחק, הוא היה קורבן. פרחה ויצאה נפשו של יצחק. יצחק נפטר. מת. וכיוון שהשמיע קולו מבין הקרובים ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, נפשו חזרה לגופו וקם. ועמד יצחק על רגליו וידע יצחק שכך המתים עתידים להחיות. הוא פתח ואמר, ברוך אתה השם מחיי המתים. כולנו יודעים שהברכה השנייה ב-18 זה יצחוק. חיי המתים. יצחק היה יצור שהיה בו תחיית המתים. הוא נפטר בעקידה, והוא קם לתחייה. אנחנו,
הבנים של יצחק, מלפני העקדה או מאחרי העקדה? לפני העקדה, בעקדה בן 37. אחרי העקדה, עוד 3 שנים עד שרבקה הגיעה אליה בגיל 3, חיכה עוד 10 שנים עד שהיא גדלה. אברהם, יצחק נשא את רבקה בגיל 40, אבל הוא לא חי איתה. הייתה עוד ילדה קטנה, עוד 10 שנים. ואחרי שהוא חי איתה, חיכה 10 שנים ולא היה להם ילדים, ובגיל 60 נולדנו. עם ישראל נולד, יעקב נולד, בגיל 60. אנחנו נולדנו מאדם שמת. עם ישראל, כן? עם ישראל, ישראל, ישראל זה יעקב. עם ישראל, בני ישראל, זה ילדים של אדם שמת. מת, וכבר החיים שלו זה אחרי התחייה. הוא תחייה סמייסים כבר. כולנו חיים בעולם שיהיה עולם התחייה, יהיה עולם כזה. כולנו נמות ונקום בתחייה. יש עבירות שעוברים אותן, זה לא קשה כל כך. ומאבדים את תחייה סמייסים. יש כל מיני עבירות, מי שמלווה בריבית, לא קם בתחייה. שיהיה צדיק הכי גדול, לא יעזור לו. מלווה בריבית, לא קם בתחייה. אבל אנחנו, אבל בבסיס שלנו, אנחנו בנים של אדם שהוא... יעקב נולד לאדם שהוא הוא כבר בתחיית המתים כבר. וזה יצחק, קץ חי, הוא חי אחרי הקץ. כן, יש פסוק. ואתה הלך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין. זה פסוק בדניאל. מה זה קץ הימין? ימין, בנון בסוף, לא מם. קץ הימים. לא, קץ הימין. למה זה יקרא ימין? שאלה. אומר המצודות, רצה לומר העמידה בתחייה, ותעמוד לגורלך לקץ הימים, בתחיית המתים. הקץ זה תחיית המתים. יצחק, המהות שלו זה קץ חי, הוא חי אחרי הקץ. הוא חי חיי תחייה. מכאן אומר הירושלמי, רואי נפרו של יצחק כאילו צבור על גבי המזבח. יצחק אבינו, הוא במצב שיש מזבח, ואפרו צבור, כאילו הוא קרב כבר. אבל הוא לא הוקרב, הוא כאילו הוקרב, אחר כך הוא קם לתחייה, אחר כך הוא קם לתחייה. תבוא לפניך ענקת אסיר, כגודל זרועך הותר בני תמותה. דוד המלך קורא לנו בני תמותה, אנחנו בנים של מת. אדם מת שקם לתחייה והוליד, זה כלל ישראל. דור אשר רב אבירה, זימנין אמר למשמד רב, וזימנין אמר למשמד רב אסי. רב אבירה עמד ודרש דרשה, לפעמים הוא אמר שהדרשה הזאת בשמו של רב, לפעמים הוא אמר שזה בשמו של רב אסי. מהי דכתיב ויגדל הילד ויגמל ויעש אברהם משתה גדול ביום מגמלת יצחק? יש פסוק כזה, שאברהם אבינו ביום מגמלת יצחק עשה משתה גדול. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמל חסדו לזרעו של יצחק. וכתוב בראשונים זה בתחיית המתים. תחיית המתים יהיה סעודה גדולה למי? לזרעו של יצחק. הצטרפנו אליו. הוא חי בתחיית, הוא כבר כל החיים שלו, מגיל 37 והלאה, עד גיל 180, הוא היה חי חיי תחייה. הוא תחיית המתים הוא היה. לזרעו של יצחק יהיה סעודה גדולה בתחיית המתים. בקיצור, אנחנו עם שלא שייך לכל מה שקורה כאן בעולם. בעולם השקר תופס. זה שקר שצריך להתבטל. אנחנו התחלנו כבנים של אדם שהוא כבר אחרי שביטל את השקר. הוא קם לתחייה כבר. אנחנו עם אחר. וכל מה שקורה לנו זה לא לפי שום כלל שקורה בספרי ההיסטוריה. יש כללים להיסטוריה. אצלנו זה לא פועל. אנחנו שונים מכל העם. שונים. מכאן אתם מבינים מה זה המעלה הזו של קידוש השם, למות על קידוש השם, או לחיות על קידוש השם. מה זה, מקדשים את המוות? אדם מסר את הנפש שלו, כן, קחו את הישמעאלים, מחשמל וסליחה. אלה הם מתאבדים. זה דבר טוב, מוסרים את הנפש. ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם שהכולים ידורי. לא, זה דבר גרוע מאוד, מה שהם עושים. אבל אנחנו גם מוסרים את הנפש. אברהם מסר את הנפש, יצחק מסר את הנפש, אברהם בור כסדין. השליט עצמו לתוך השריפה. שחק היה הקורבן. מסרו את הנפש. למסור את הנפש, הכוונה היא, אתה חי.
מה עוצר אותך מלמסור את החיים שלך? כי ההבנה שלך שהחיים זה הדבר. לאבד את החיים? לא עולה על הדעת. אבל אדם שאומרים לו, תעשה עבירה, תעבוד, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, תרצח מישהו, אם לא תרצח, אנחנו נרצח אותך. לעבור את דבר השם, זה לחיות חיים של שקר. חיים של שקר הם לא שווים. אני מוסר את הנפש. זה המעלה של למסור את הנפש, זה לתת חיים אמיתיים. אני לא מוכן לחיות חיים של שקר. בשעת השמד, כתוב אפילו על מנהגים, על הרקת דמסני, אפילו אם היה יהודי, היה להם מנהג ללכת עם שרוכים בנעליים בצבע מסוים, שרוכים בנעליים, צבע מסוים, והגוי עם צבע אחר, אומר לו הגוי ליהודי, תחליף שרוכים, כמו גוי. בשעה של שמד, אפילו זה יערג ועל יעבור, צריך למסור את הנפש. לחיות כמו גוי, אתה רוצה שנחיה כמו גוי? אפילו על מנהג, בשעת השמד, שזה הכל תוסס סביב זה, זה נושא סוגיה של שמד, מסור את הנפש. מה, אבל החיים חשובים. חיים, חיי אמת זה חשוב. אבל לחיות חיי שקר? אם אתה תעשה את זה, אתה תחיה חיי שקר, אתה תוותר על החיים האמיתיים בשביל לחיות חיי שקר? לא. אתה רוצה חיים אמיתיים. וחיי אוי לומנות בשריכנו. אנחנו אומרים את זה על התורה. חיי עולם נטע בתוכנו. לנו יש חיי עולם. אנחנו בני יצחק. אנחנו ילדים, אנחנו בנים של בני תמותה. אנחנו בנים של אדם שמת וחי בתחייה. אנחנו חיי עולם נטע בתוכנו. חיי עולם. נצח. חיי עולם נטע בתוכנו. זה חיים אחרים. למסור את הנפש. יותר גדול מלמסור את הנפש, מלמות על קידוש השם, זה לחיות על קידוש השם. זה לחיות פה ולוותר על החיים, לוותר על החיים בשביל לחיות נכון. אדם חי, חי על קידוש השם. יש מצבים לא עלינו שמגיעים ללמסור את הנפש, למות על קידוש השם. ואבותינו עשו את זה כל הדורות. אנחנו בדור שברוך השם אין את הניסיונות האלה של למות על קידוש השם. אבל יש ניסיונות קשים של לחיות על קידוש השם. כל היום, כל העולם הפנימי שלנו סוער וגואש. ומסביב יהום הסער, שטרויות ואבלים וחשקים ושיגונות. אני משוגע מזה, והיית משוגע עם הרי עיניך. הדבר האחרון שיש לו כוח זה לקום להתפלל עכשיו. ולפני האחרון או אחרי האחרון זה גם הולכת ללמוד אחר כך. הולכת לשיעור. מה עכשיו? מה אחר בעזרת השם? לא נגד, חס וחלילה, לא נגד. מה אחר כך? אין כוח. אנחנו מרגישים את זה. הלחיות על קידוש השם, לחיות חיים אמיתיים. לבוא, כן, כשאנחנו מתלבשים כמו שאנחנו מתלבשים, ואנחנו מצהירים, כשאדם מתלבש כמו שאני קרא לבוש, אז הוא הולך ברחוב, מה הוא מצהיר? אני לא כמוכם, לי יש חיים אחרים. הרי זה שטויות, חולצה לבנה, מכנסיים שחורות זה שטויות. לא ישאלו על זה בשמיים. אבל זה משהו הצהרתי כזה. אתה הולך ככה, אתה מצהיר, אני לא ממה שאול, אני לא משם. אני מהעולם האחר שעושה דברים אחרים, שחי חיים אחרים. אתה חי על קידוש השם. אנשים מערים לעבודה, מערים לשיגונות שלהם, כל אחד לשטויות שלו, זה נוסע על הים. אני זוכר, אני הייתי ילד, היינו הולכים לבית כנסת בשבת, הייתי גר בת ים. היו להבדיל, היו כאלה זריזים מקדימים. הולכים כאלה בגד כזה שחור, צמוד לגוף, מקפידים שהחלק העליון יהיה מופשל, קלשן, ככה הולכים. המאדרים הולכים יחפים. זה אידור מצווה, ללכת יחף. שיסרף לו הרגליים, אבל פייטר. שוגעים, אני הולך להתפלל. אתה הולך להתפלל, אתה מצעיר, אני, לי יש חיים אחרים. אבל בוא תעשה חיים. זה לא חיים, זה שקר. זה לחיות על קידוש השם. דרגה גדולה מאוד. וזו הדרגה הגדולה של הדור שלנו. אז פה אנחנו מתחברים קצת למה שדיברנו בשבוע שעבר. זה חיים. אנחנו מקדשים את החיים. אבל חיי עולם נטע בתוכנו. וכולנו מרגישים את הקושי. זה לא קל. זה לא קל. כי לשקר יש מציאות אמת חזקה, בועטת, מורגשת, מודגשת. היא סוערת.
והיא שואבת אותנו, כל הזמן היא שואבת אותנו. וזה כל אחד עם הניסיונות שלו, כל אחד יש ניסיונות אחרים, אבל זה לא משנה. הכל מסביב שואב, רק לא לדבר הנכון. רק לא לדבר הנכון. אנחנו צריכים לזכור, סבא שלנו, אנחנו נולדנו מאדם של עולם התחייה. מאדם שמסר את הנפש, עלה על המזבח על דבר השם. הפרות סבור על גבי המזבח. הוא בסטטוס של קורבן. אחרי זה קם לתחייה. הוא אדם שכאילו הוא כבר גמר את הכל, הוא כבר כאילו הוא כבר הגיע למשיח, וכתחיית המתים, זה יצחק. יעקב אבינו כתוב שהוא נשבע בפחד אביו יצחק. איך הוא נשבע אבא שלו? הוא היה חי. אין לו יצר הרע לאבא שלו. אדם לא מהעולם הזה, בעולם הזה. אנחנו הבנים שלו. וזה כוח. וזה כוח שלנו לחיות ולמות על קידוש השם. כשמנחמים אבלים, זה בעצם הסיטואציה של הניחום אבלים, זה מה שנותן את בעצם את התוכן. זה לא שהאבל עכשיו יצא בריקוד משחקים. לא, הוא אבל, הוא צריך להצטער. אדם פה נפטר. אבל הוא מבין מה קרה פה. מה שקרה פה זה טרגדיה. היה כאן אדם שחלק מהחיים שלו, לא משנה כמה הוא עבד, אבל חלק מהחיים שלו זה היה מחטא אדם הראשון, לא באשמתו. הוא אולי הוסיף על זה, שכלל את זה, פיתח את זה, אבל זה היה מוטבע בו, שקר. כדי להגיע לאמת שלו, הוא היה חייב למות. האיש הזה, כדי להגיע אל המקום שהוא צריך להגיע אליו, הוא חייב למות, הוא לא יכול בלי למות. כי אי אפשר להגיע לאמת בלי לבטל את השקר. אי אפשר, אי אפשר. אמת בעולם שלנו לא יכולה להתגלות בלי שיתבטל השקר. כל ראש השונה, כל הרשעה כולה כעשן תכלה. אנחנו מתפללים, מתי זה כבר יקרה? בכן, תן פחדך, השם לא כבר, כל מה עשיך. שכבר זה יקרה, שכל הרשעה, הכל ירד. עתיד לבוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח את יצר הרע ושוחטו ליצר הרע. הצטרכו לבטל את הרע כדי שיראו את הטוב. זה עולם שהוא מוטבע בו שקר. זה פרויקט של האדם. והאלוקים עשה את האדם ישר, אלוקים לא עשה את האדם ככה. אבל הם החשבו חשבונות רבים. הם הכניסו את השקר לתוך ה... הכשירו אותו, הלבינו אותו, עכשיו הוא צועק, אני האמת, הולך להתווכח איתו. האפשרות היחידה צריך לבטל אותו. בסוף, בסוף, בקצה, זה המוות. ביום החולחה ממנו מות תמות. ניחום אבלים, שיושבים כולם, האבלים על הרצפה, וקולטים שהכל שטויות. הכל אבל אבלים. אבל אבלי אמר קהלת, כל אבל, כל שטויות. והסיטואציה הזאת שיושבים שבעה, זה בעצם המצבה על העולם הזה. פה נתמן השקר. פה נתמן, אתה רואה, כלום בשום דבר. מה נשאר? האמת. האיש הזה הולך לגורלו לקץ הימים. גמר את זה. הוא את השקר שלו כבר ביטל, מת. נשארנו אנחנו, החיים. והחי ייתן אל ליבו. וזה גמילות חסד לנפטר ולחיים. לשניהם זה גמילות חסד. הוא עכשיו במותו מחזק את החיים, זה עילוי נשמות בשבילו. לפעמים באים לבית האבל, יצא לי כמה פעמים להיות במקומות של לא שומרי תורה ומצוות. האבלים אסור להם ללמוד תורה. רק מה שההלכות שהם צריכים לדעת, תורה היא משמחת. זה לא בלשיבה. אבל אתה מגיע למקום שאף אחד שם לא יודע תורה. אז אני נכנס לומר שהרב יגיד משהו. אני לא רב, אבל נגיד. תגיד משהו. עדיף להגיד דבר תורה, כי מה הם עושים שם? דברים פוליטיקה, דברים שטויות, צחוקים, לא יודע מה הם עושים שם. זה לא לשם כך התכנסנו. זה לא ניחום אבלים. ניחמתי כי עשיתי מחשבה אחרת. עד עכשיו שהוא היה חי, חיו, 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 חיו כאילו שזה החיים. כשהוא נפטר, הוא גילה שזה לא הדבר האמיתי. הנה, זה נגמר. החיים האמיתיים לא יכולים להיגמר, לא יכולים להיגמר. חיים זה מושג שהוא נצח. ואם הוא מת, סימן שזה לא היה זה. מחשבה אחרת, מבט אחר על החיים. הרבה אנשים, לפעמים חזרה בתשובה, או כל מיני שלבים בחיים, הם מציינים את הפטירה של אבא או אמא או אח. פטירה כנקודה ששינתה להם את ההסתכלות על החיים. זו הנחמה האמיתית. זה הניחום אבלים. לכן אנחנו לא מפחדים ממוות. יהודים לא מפחדים ממוות. למות על קידוש השם, אדם
בשמע ישראל אנחנו מצווים, גם בשמע ישראל וגם בקדושה, בקדוש קדוש. נסוק, לחשוב שאנחנו יכולים למות בשביל הבריא העולם. למות בשביל הבריא עולם זה אומר שאני מבין שאם זה החיים שלי הם לא עם בורא עולם, זה חיי שקר. זה שקר. אני אומר, אני מוכן למות, לאבד את החיים האלה בשבילך בורא עולם, כי אתה האמת. זה משמעות אחרת של חיים. זה למות על קידוש השם. יש לחיות על קידוש השם. זה יותר קשה, זה יותר גדול גם. שמחו את ירושלים והגיעו לבה כל אוהביה, סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה. מכאן אמרו, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, ושאינו מתאבל על ירושלים אינו רואה בשמחתה. שמחו את ירושלים, גילו כל אוהביה. מי? סיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה. מי שיתאבל יזכה לראות בשמחתה. כדי להגיע אל הגאולה, כדי להגיע אל האמת, אל הנחמה, צריך לכאוב את החורבן, לכאוב את הטעויות. זה עכשיו. רק מי שמתאבל על ירושלים, זוכה ורואה. מי שרוצה להגיע ישר רק לשמחה, לחגיגה שבסוף הוא רוצה. תאיר אותי כשהמשיח יבוא. להגיע למשיח צריך לעבור את השיט אלפי שנים קויאלמי, אלפיים תור, אלפיים תורה, אלפיים... מה שדיברנו, צריך הרבה לעבור. צריך הרבה לבדוק, זה לא, זה לא, זה לא, רק זה. רק זה. העולם לא מפסיק להמציא כל הזמן דברים חדשים. זה הדבר, וזה הדבר, וזה הדבר. כל דבר בעיתו נראה חלום. כולכם הסתכלתם באלבומי תמונות של החתונה של ההורים שלכם. ובטח התפלאתם איך אנשים לא התביישו להתלבש פעם ככה. ועוד לבוא ככה לחתונה. אבל אז זה היה נראה הדבר. אבל זה עוד השטויות. כל האידאות, כל האידיאלים, הוא משתנה, משתנה. מצרים הייתה אימפריה. כל העולם סגד לחוכמת מצרים. בבל ביתה, אשור עוד לפניה, יוון אחריה, פרס, רומא. ושם העולם כל הזמן ממציא, כשהקומוניזם קם. סגדו לו. אנחנו היום בדור שכבר לא יודעים בכלל מה זה. אני עוד הייתי בשנים שאין, חצי עולם היה קומוניסטי. מסך הברזל. אף אחד לא חלם שאי פעם זה יכול ליפול. זה נפל ככה. כל הרשעה כולה כעשן תחיל. והעולם כל הזמן לא מפסיק להמציא דברים. מה זה הדבר הזה? כדי להגיע לאמת, צריכים את כל האפשרויות להעלות ולראות שהן לא מחזיקות. זה נופל. אתה רואה, זה אופציה? תראה איך היא חזקה, תראה איך היא מרשימה. היא נופלת. הלאה, עוד משהו. כשיגמרו את כל הדברים האלה, רק בסוף, נשאר רק עם האמת. נשאר עם האמת מלכנו, אפס זולתו. נשאר עם האמת מלכנו, ואפס זולתו, אומר הרמב"ן, אפס איפוס, ולא יכול להיות משהו אחר. איך אתה יודע שלא יכול להיות? בדקנו. הכל ניסינו. ניסינו את זה, את זה, את זה, את זה, ראינו, שום דבר לא מחזיק. לשם הולכים להגיע. כשנגיע אל אמת מלכנו אפס זולתו, ועל כן נקבל לך השם אלוקנו לראות מהרה בתפארת עוזיך. רק אחרי אמת מלכנו אפס זולתו יכול לבוא משיח. על כן נקבל לך. עד שלא יתברר הנקודה הזאת של אמת מלכנו ואפס זולתו, לא יכול להיות משהו אחר. אתה יודע שלא יכול להיות? בדקנו. בדקנו זה לא עובד. רק אז, כשאומרים את זה וחיים את זה, ועל כן נקבל לך השם אלוקנו, ככה הגויין מסביר. מה זה ועל כן? ביררת את אמת מלכנו אפס זולתו, נו, אז למה משיח לא בא? מהרה, ועל כן, מהרה בתפארת עוזרה. למה הוא לא מזדרז? כנראה שהאמת מלכנו אפס זולתו עוד לא התברר. כולם מתאבל על ירושלים, מי שבתקופה הזאת עובד על כל ה... הוא מבין את הטעויות, הוא מבין את השקר. מתוך ההבנה של השקר, נגלה את האמת. נזכה לגאולה. ופדויי השם ישובון ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם. ששון ושמחה ישיגו, נסו יגון והנחה. אנוכי אנוכי, אומר הנביא, ממשיך. אחרי שפדויי השם ישובון, הוא מבטיח לנו. אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם. כמו שאומרים לאבל. תנוחמו מן השמיים. מהשמיים תנוחמו, כל המוסכים. מהשמיים, או המקום מנחם אתכם.
הנחמה האמיתה, מי שבאמת, האמיתית, מי שבאמת יגלה, יגלה בסוף את האומלה הארץ, דעה את השם כמיים לים מכסים, זה בורא עולם. אנחנו רק עובדים על זה, מקיזים דם על זה, להגיע לזה. אבל את הפיניש, את הפינל, את הסוף, את הברק שיהיה בו, כל הנבואות מדברות על זה, תיאורים מפהפיים. אנוכי אנוכי ומנחם לכם. בסוף מי שיהפוך את הכל, זה הקדוש ברוך הוא. מעט ותראי מאנוש ימות, ומבין אדם חצי רינתם. בינתיים, לא להיבהל מכל מה שאומרים. ממי אתם נבהלים? מעט ותראי, ממי את מפחדת? מאנוש ימות. אנוש נקרא אנוש כי הוא מצב אנוש. מה האנוש כי תפקדנו? מה זה בן אדם? כלום. כלום. ברגע איננו. מי את ותראי? מאנוש ימות. ומבין אדם חצי רינתן. נגמר כמו כלום, עשב. שום דבר. לא להתפעל משום דבר. לא להתפעל. זה הימים האלה, זו תקופה קשה. עכשיו הסוגיה היא עסוקים בטעויות. אנחנו אוכלים את הפירות של הטעויות. כל מה שקשה לנו וכל מה שלא הולך לנו. אין לנו גילוי שכינה, היה, איבדנו את זה. איבדנו את זה בגלל טעויות. אם נבין את הטעויות, זה האבל. יש פה, זה עושה שינוי. אז תבוא הנחמה. ומשלוש של בין המצרים, נגיע בעזרת השם לשבע דנחמת. בביאת גואל, בעזרת השם.